איזה קלאסטר פאק! אני לא רואה כלום, אני פשוט יורה. אני גם לא פוגע, אני פשוט יורה. איך אני לא מת? זהו נראה לי... לא, הנה יש עוד קרב. או, יש פה עוד הרבה? הם כולם הגענו באותו מקום. פשוט... אני ועוד מישהו באנו מהצד וכבשנו פוינט. ולך, הם כולם פה עלינו. אני במדרגות, לא פוגע באף אחד. Hold the position. כן, כולם בקלאסטר פאק. איזה שטויות, אני לא הרגתי נראה לי אף אחד, פשוט רק נקודות על נזק, בלי הפסקה, נזק וסופרשן. This is war, son. טוב, זה עבד, אחר דיסטרקשן. יכול להיות שהם חשבו, הרוב האנשים חשבו שיש כניסה אחת למקום הזה. אני חשבתי שזו הכניסה היחידה למקום הזה. אז לא. זה כמו מטרו. אני אעלה לך. מה צריך לעשות? אה, לראות בעמודים האלה? לא, לכבוש את הנקודה. וואו, הקפיצת לי למטה. איזה צלף אחד. מה, אין שם קובר, איך אנחנו אמורים לכבוש את זה? וואלה, לא יודע. מישהו יורה מאחוריי. אולי זה הרימון? אני אעשה את מזלי עוד פעם. נראה לי עכשיו זה מה זה טוב לצלפים. או לבחור עם הרקט לאנצ'ר. אני ריי. טוב, אנחנו כובשים את ה-A. הנה, עכשיו צריך לראות. או, רק לי 3. 4. חמש. אני פשוט רצתי מאחוריהם, הם לא ראו אותי. שלום לאביור. זהו, נגמר. וואו, איזה קיסטריק היה לי. אז זהו, כבשנו, עכשיו צריך רק לראות. זהו. ג'י ג'י. זהו, ניצחנו. היי, אני מקום ראשון! אוו, שיט, נייס. שמע, הייתי מאחוריהם, כולם צולפים בכם, ואני עובר אחד-אחד. הל פאקינג ניה.